תמיד היו כאן שריפות. תמיד היו שריפות בכרמל, זה לא משהו חדש. הכרמל יודע להתמודד, דיברתי על זה כבר בבוקר, שהכרמל, בגלל שהוא באזור של חורש ים תיכוני לח עם הרבה גשם, הוא יודע להתמודד אחרי ראייה, אחרי כריתה, והיו פה כריתות בעיקר בתקופה שהטורקים במלחמת העולם הראשונה צריכים המון עצים לאב ארנק, סיפור הרכבות הקיטור, עוד הרבה יערות בארץ נכחדו באותה תקופה, כמו חלק גדול מיערות הגליל התחתון המערבי וכל אזור מישור החוף. אבל כאן הכרמל יודע להתמודד, וכשהכרמל מתמודד הכל שאלה של זמן. זאת אומרת, כמה זמן לוקח לצומח היפה הזה להתאושש? מה שאתם רואים מאחורה זה לא שריפה של לפני חמש שנים, זה ברור לנו, פה שום דבר לא נשרף, אבל אם נסתכל על המורדות שם נראה שריפה. אתם יכולים לראות מה הצליח לצמוח אחרי חמש שנים. אל תשכחו או תדעו שיש הבדל גדול מאוד בין מפנה דרומי למפנה צפוני. מפנה צפוני זה מה שפונה צפונה, הוא פונה צפונה, השמש גם פונה צפונה, נכון? השמש בארץ לא מגיעה לקו הזנית, לקו ה-90 מעלות, אלא מדרום. ומה שקורה זה שהמפנה הדרומי, הצפוני סליחה, פחות חשוף לשמש, הוא מקבל פחות קרינה. בארץ קרינה יותר מדי, נשרפים, גם העצים נשרפים, קשה להם. לכן המפנה הצפוני הוא תמיד מבלבל. מפנה צפוני זה הצד הדרומי של הנחל. זה שפונה צפונה, הוא יקבל פחות קרינה, הוא יהיה תמיד ירוק. בארץ יותר מבואר. בכל נחל שתחפשו, עם התנאים עם אותם תנאים, וכל מה שמשתנה, זה לא הסלע, אלא הקרינה, המפנה הצפוני יותר מיוער. בנחל אורן רואים את זה יפה מאוד. תגיעו לצומת אורן למטה, למטה למטה, איפה שחניון אורן, ותראו את המפנה הצפוני ירוק, ואת המפנה הדרומי, לא בגלל השריפה, כמעט בלי צומח. יש על זה מחקרים שלמים, לא סתם נחל אורן נקרא אצל החוקרים נחל אבולוציה, כי עושים עליו מחקרים מה צומח ואיך צומח. עכשיו, לגבי השריפה, אז בעצם מה שקורה זה שהצומח יודע לחדש את עצמו, תלוי בכמה זמן. יש מקומות שבהם תוך שבוע אתה תראה את הנביטות של האורנים ולעלונים, זה יכול לקחת קצת יותר. איך הצומח מתמודד? יש, אם ניקח רגע את שני מיני הצומח המשמעותיים שלנו, אז בואו רגע את האלה בצד, בואו ניקח את האלון, בסדר? יש לנו את האלון המצוי ואת האורן שאין לי פה. האלון המצוי יש לו מערכת שורשים עמוקה מאוד, הוא נכנס לעומק, הוא בדרך כלל צומח על סלע גיר, סלע גיר הוא סלע מחלחל, הצמח צריך לחדור יותר עמוק כדי להגיע למים, יש לו מערכת שורשים עמוקה. ואז כשיש שריפה, גם אם היא שריפה כמו שהייתה פה לפני חמש שנים שהיא מאוד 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 אכזרית, היא עדיין לא מצליחה לקסח את כל מערכת השורשים של הצמח. ואז הצמח, האלון, מחכה לגשם הבא, ואז אתה רואה ליד עץ שרוף של אלון, יוצאים עצי אלון חדשים. זה האלון המצוי, לא אלון תבור. אלון תבור סיפור אחר, יש לו דווקא מערכת שורשים רחבה לצדדים. האלון המצוי, כמו שיש בכרמל, זה השיטה שלו. האורן עובד באסטרטגיה אחרת. האורן, הקדוש ברוך הוא נתן לו שיטות אחרות. מה קורה עם האורן? א', ההפצה היא ברוח, נכון? אבל האורן, כשהוא סופג שריפה, בגלל שהוא צומח בעיקר על הקרטון, והקרטון הוא סלע אטום למים, אז מערכת השורשים שלו היא כזאת. הוא לא נכנס לעומק, הוא עושה כזה דבר. ואז השריפה מקסחת לו את כל השורשים. מה הוא יעשה עכשיו? יש לו אסטרטגיה לקיום לשריפות. כאשר יש שריפה, הצנוברים, האצטרובל, יש בתוכו את הצנובר, נכון? הזרע, והוא, כשהוא מגיע לאש, כל האצטרובל כולו, כשהוא מגיע לאש, הוא מתפוצץ, הוא נפתח בבת אחת ואף למרחקים, וככה הוא מעיף את עצמו לאזורים שאולי לא שרופים, וגם אם הם שרופים, מה? כן, הוא גם מעביר את השריפה מצוין. אני זוכר בשנות ה-90 הייתה איזושהי שריפה בערי ירושלים, ובשער הגיא השריפה עברה מצד אחד לצד שני של הכביש, עם האצטרובלים. גם פה בכרמל. כן, זה מה
משהו שהוא נפוץ. הצנוברים האלה עפים להם ברוח, הם לא כל כך ממהרים לנחות, לפעמים הם מגיעים למרחקים כאלה לאזורים שפשוט לא היו שרופים, וגם אם הם נוחתים על פני השטח עם כל החום של השריפה והכל, הרי הכל עולה למעלה, כשהם נוחתים אחרי שהשריפה נרגעה, ואז אנחנו רואים באזורים פתוחים המון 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 אורנים. זה נקרא מדבר אורנים. למה זה מדבר? כי לאורן יש חומר בתוכו שגורם לעיכוב נגיטה של כל מה שמסביבו. האורן יש לו אסטרטגיה, יש לו את האבקה הצהובה המגילה הזאת שכשיורד גשם ורוח אנחנו רואים אותה ברחובות, האבקה הזאת הורגת הכל. אולי היחיד אגב, גם הלוטם יש לו שיטה כזאת. הוא עובד כל מה שמסביבו, הוא לא מאפשר לצמחים אחרים לנבוט מסביבו, הוא רוצה לשלוט בשטח. לעומת האלון שהוא עץ חורש, האורן הוא לא עץ חורש שהיה תיכוני קלאסי, האלון כן, ואז אתה יכול לראות אלון ואלה וצמחים מטפסים שעולים להם למעלה וכידה צעירה וכאילו הכל, בתא גרעין החורש, הכל ביחד, תראו את זה מאחוריכם. ואפשר לקרוא לדבר הזה יער כמעט, מבחינת גובה העצים, אבל זה לא יער של אורנים שיש להם, אחרי כמה מטרים מעץ. עכשיו בואו נחבר את זה לסיפור הנטיות בכרמל והנטיות בכלל בארץ ישראל. מה אנחנו עושים בארץ? נוטים עצים, כל ט"ו בשבט, נכון? מה נוטים בארץ בדרך כלל? אורנים. אורנים, מה אורנים יודעים לעשות? להשתרף, מצוין. ואז כשיש שריפה, וואלה, זה חגיגה, והם עפים, והם משפיצים את כל הסטרובלים שלהם מצד לצד, יש חגיגה שלמה. זה בעיה. קק"ל הבינו את זה. והיום, במקומות שרופים, חד משמעי, לא חד משמעי, אבל כמעט ולא נוטעים אורנים. הבינו שאם אנחנו רוצים להחיות את הצומח הים תיכוני הקלאסי ששלט פה לאורך הדורות, אי אפשר לעבוד על הטבע ולטעת אורנים בלבד. חייבים לעשות מה שהטבע היה פה תמיד. היה פה לוטם, שזה שיח, אבל היה פה גם אלון, אלה, גדליו, עוזרר, הר אציל, לבנה רפואי. זה הצומח הקלאסי של ארץ ישראל בחורש. לא צריך לשנות אותו. אם ננסה לשנות אותו, זה מוכיח את עצמו כלא יעיל, מה גם שאורן קלאסי, לא אורן ירושלים בין אורן הגליל, בני לא יודע כמה מאות שנים משמורת המסרק וקצת ממקומות שאיכשהו שרד. אורן קלאסי שנוטעים 50 שנה, 70 שנה, זהו. אלון יכול להגיע גם ל-1000 שנה. אם לא תפגע בו ולא תערוס אותו ולא תכרות אותו, אז הוא יחזיק. וזה קצת בשביל להבין מה עושים פה עכשיו. כל מקום שנשרף משאירים כמו שהוא. יש פה החלטה שלא נוגעים בצומח אלא אם כן הוא מסוכן לבני אדם. אם עכשיו יש פה מסלול ובדרך יש עץ שעומד ליפול כי שרפה אותו השריפה, אז יורידו אותו, אבל משאירים. למה? זה חומר אורגני מצוין, למה להרוס? יש פה גדמים של מלא עצים בכרמל, לא נגעו בהם. למה לגעת? יעברו 10 שנים, 20 שנה, עץ ירקב, חומר אורגני מצוין לטבע. אחד הדברים שהיו מאוד בולטים אחרי השריפה, טיילתי ברכס אצבע, בחורף שאחרי השריפה. הכל פרח בכמויות אדירות של חד שנתיים. המון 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 פרחים. כי שום דבר לא הפריע להם. כי כל האורנים נהרגו בשריפה, נשרפו. ורואה איזה חגיגה, כל החד שנתיים שהיו בקרקע פרחו וזה היה מדהים. ולכן התפיסה היא שאנחנו לא נוגעים בטבע מעבר למה שחייבים, כי זה מסוכן לבני אדם, או כי אנחנו מתעלים את הטבע לאיזשהו מקום שמחזיר אותו לאיפה שהוא היה. ולכן אנחנו נראה כל מיני תופעות של מדבר אורנים, מדבר לוטמים, המון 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 עצי אורן אחד ליד השני, או אלון עם כל מיני גזעים. אף אחד לא יודע מה יצא מזה בסוף. זה תהליך של 30, 40, 50 שנה, בסוף נראה מה יצא. עכשיו, בשביל להבין את השריפה, תראו, השריפה שהייתה כאן ב-2010, בהתחלה בצילומים הראשונים דיברו על 100,000 דונם שנשרפו. ואז המספרים התחילו לרדת ולרדת ולרדת, בסוף זה נעצר, אני לא זוכר מדויק, זה רשום לי פה, אבל זה לא נורא קריטי, 24 או 28 אלף דונם. זה הפעם, בסדר? לשם השוואה, דיברתי בבוקר על שריפה בגמלה של 41 אלף דונם. רק שהשריפה של 41 אלף דונם בגמלה לא עשתה כמעט נזק, חוץ מהנשרים שאיבדו חלק מבתי הכינון שלהם, לא עשתה כמעט נזק לצומח, לעומת מה שקורה כאן עם שריפה הרבה יותר קטנה. עכשיו, עד אותה שריפה,
השריפה הקודמת שהייתה משמעותית היא השריפה בשנת 89, ששם נשרפו פחות מ-10,000 או 4,000 או 8,000, אני באמת שזה לא נורא משנה המספרים, אבל צריך להבין שהייתה פה שריפה בהיקף מטורף. עכשיו בואו נחבר רגע את הסיפור. מהאביב או סוף החורף של שנת 2009-10, כלומר חורף שנה לפני, היה יובש. פברואר היה חלש, מרץ היה חם, אפריל מאי יוני וכו'. הגענו לדצמבר כשהאדמה יבשה שנה. לא שנה, סליחה. עשרה חודשים. מפברואר האדמה בוערת, בתוכה, חם לה. יש פה באותם ימים של תחילת חנוכה של אותה שנה, דצמבר 2010, כן, חנוכה תש"ע, זה יוצא תשע"א כבר, יש פה רוחות מזרחיות מאוד חזקות. וזה נתקבל לסיפור שסיפרתי למעלה מהבחורצ'יק, אני לא מכיר אותו אישית, אבל מבית אורן. ואיזשהו מטוס כיבוי, לא מטוס כיבוי, סליחה, מטוס קל כזה שמסתובב פה למעלה באזור הספיה ודליה, רואה איזושהי כתם שריפה קטן, עשן, הוא מבין שמשהו פה קורה, מדווח, עוד כמה דיווחים של אנשים שנוסעים על הציר מצטרפים לדיווחים האלה, ומבינים שיש פה איזושהי שריפה. העניין הוא שהרוחות המזרחיות היו מאוד חזקות, האדמה יבשה, העצים יבשים, וכתם התפשטות השריפה היה בלתי נתפס. אנחנו מדברים על יום חמישי, אני חושב שזה היה נר ראשון או אור לנר שני כבר, לא זוכר. ומהר מאוד מדינת ישראל מבינה שיש פה משהו שהיא לא עמדה בו לעולם. עכשיו, השריפה הזאת הפכה להיות כל כך קריטית מבחינת הנזק שלה, לא רק בגלל הצומח ידעה להתאושש, בני אדם לא. יש פה 44 אנשים שמצאו את מותם בשריפה הזאת. זה ה-37 של האוטובוס, והצוערים, אהובה תומר וליאור בוקר ועוד אחד שאני לא זוכר שם את השם. מלינה. והנהג, אנחנו כבר ב-41, ושלושת הכבאים. הבחורצ'יק, אלעד ריבן. על אלעד ריבן, אני אספר טיפה כשנהיה למעלה כמה שנצליח, כי לא נשאר לנו הרבה זמן, אבל אנחנו מדברים על שריפה בהיקפים מטורפים. עכשיו, רק בשביל שנבין רגע אחד, מה הטבע יכול לעשות משלו? אם, מה הקדוש ברוך הוא לעשות? אם היה יורד מילימטר אחד של גשם יום לפני השריפה על כל השטח, 22 או 24 אלף כפול מילימטר, האדמה הייתה מקבלת, כן? 24 אלף של מילימטר, אני לא יודע את החישובים המדויקים להגיד לכם עכשיו, אבל כמה יכול מטוס כיבוי אחד להוריד בפעם אחת, כבר אני אגיד לכם, 28 אלף דונם שנשרפו, והנה ככה, המספרים הם כאלה, יש לי את זה רשום יפה מאוד, אבל זה קשור לסופר טנקרים, כן, 22 אלף, כל סופר טנקר לוקח 78 קוב מים בכל גיחה. עכשיו 22 אלף דונם שהיה יורד עליהם מילימטר גשם נותן לי 22 אלף קוב לחוט, 22 אלף קוב של רציבות. זה פי כמה וכמה מאיזה סופר טנקר אחד שזה 78 קוב בכל הבאת מים. אתם מבינים רק את הפערים? אם היה יורד גשם יומיים לפני, וואלה היינו מסודרים, חבל על הזמן. מה שקרה בסוף, הגשם ירד מיד אחרי, ואז מה שקרה זה שהאדמה הבוערת הזאת, שכל האורגניזמים שלה נשרפו מבפנים, הפכה להיות אדמה של מדבר יהודה. היו פה שיטפונות. באו לעשות פה מחקרים על מה קורה לכרמל אחרי שריפה, כי זרמו פה נחלים. ואז חניון האגם הפך להיות שחור משחור, וכל הנחלים פה היו, הכל פשוט שטף, הכל היה שחור. כשטיילנו פה שנה אחרי, עדיין ראינו את כל השחור הזה, לקח הרבה זמן עד שהאדמה חדרה לקבל את הצבע של החומרים, האורגניזמים, הרגילים שיש בתוכה, במקום כל השחור הזה שפשוט חיסל פה הכל. מקום יפה שאפשר ככה לראות את ההתחדשות, כשאתם מסיימים, מי שהולך חזרה לכיוון חיפה, תראו, אחרי אנדרטת השריפה לכיוון דמון, מצד ימין יש איזושהי קבוצת עצי אורן, שכל שנה, מהחמש שנים שעברו, אתה רואה איך הכיפה שלהם
נהיית יותר ויותר ירוקה. הסיכויים שלהם פעם היה קצת אלים, היום זה כבר כיפה יפה, וככל שיעבור הזמן העץ יצליח לחדש את עצמו גם מלמטה. אין מה להשוות, בסדר, אנדרטת השריפה בכרמל היום יושבת בתוך כמעט חורש, אבל זה ממש לא מה שהיה כאן אז. אני רוצה לסיים את הסיפור של השריפה דווקא עם משהו שכתב מאיר שלם בשנת 1989, אחרי השריפה הגדולה שהייתה אז. תכף אני אמצא את זה. זה נחל סורק של מאיר שלם. תכף נגיע. 10 ימים, זה היה בעיתון הארץ, אחרי השריפה בכרמל ב-89. שריפה של כמה אלפי דונם, אין מה להשוות מלבד. 10 ימים אחרי השריפה, כבר הצטנן הרמץ. גרגרי הפיח שקעו אל האדמה, הבערה תמה. רק ריחו המריר של האפר עודנו נישא באוויר. שקט צורם. כל רכשושי היער קלו גם הם באש. הצרצור, הניטור, הצפצוף, הפסיעה החרדה בסבך, מתו עם בעליהם. השטח השרוף שאני מסתובב בו לא היה יער אורנים של הקקל, ולא מטע של שזיפים ציוניים. זה היה חורש מקומי, שאיש לא נטע. שטח מחייה לאזרחים ותיקים ובעלי זכויות בארץ הזאת. אלונים ואלות, קידה וסירה, קיפודים וציקדות, צבעים, נחשים, חלזונות. חורש שהיה כאן לפני יצחק אבינו ולפני ישמעאל אביה. אחיה, לפני יצחק אבינו, לפני... לא, ישמעאל אביה, סליחה. 10 ימים אחרי... לא, יצחק וישמעאל אחיה. 10 ימים אחרי השריפה, מבחינת התהליך הפוליטי, זהו פרק זמן רב תכנים ומשמעות. שולץ דילג, שמיר הצהיר, פלס הודיע, כן, זה 89, זה לא, זה דמויות של אז. אך מבחינת תהליכי הטבע, זהו אפס קצה של שנייה. 10 שנים תחלופנה עד שתשוב ותעלה ראשיתו של יער חדש. בני דורי לא יזכו לראות כאן אלא עשבים ושיחים, ואנחנו נגיד, אולי קצת פצים. המתים עדיין מוטלים בשטח. הפצועים והנכים זוחלים אנה ואנה. הניצולים המעטים פושטים על החללים. הקרן הקיימת, כך התבשרנו, פיתה 10 אורנים על כל אורן שרוף. זה כשהם עוד נתנו אורנים. אבל איש לא ייתה עוזרדים ולא נזרע קרקומים. החורש הארץ ישראלי מתעמת להיות ניטרלי והוא לא מצליח. קטע מדהים בעיניי של מאיר שלם עם כל הסרקסטיות שלו על הסכסוך הישראלי, ערבי והכל, אבל יש פה צומח, זה לא מעניין אותו, הוא צריך להתמודד. והמסר שלנו בסופו של דבר כבני אדם, ומצד אחד ברור לנו שהיה פה אסון נוראי של 44 אנשים שקיפחו את חייהם בנסיבות טרגיות מאוד. ועם זאת, אנחנו צריכים לזכור שכל שריפה וכל קריפת עץ וכל פגיעה בטבע היא מאוד מאוד משמעותית, כי מה שאנחנו בני האדם נשאיר אחרינו את כל הזבל שלנו ואת כל מה שאנחנו משאירים, אף אחד לא יוכל לתקן. וזה קטע מאוד מאוד מוכר, אבל בכל זאת, רק בשביל להתחבר לזה ולהבין על מה אנחנו, נסיים את זה עם משהו מעולם מעולם היהדות, צריך אתה נמצא אותו, אני יכול גם להגיד אותו בעל פה. כן, כן, אני יכול להגיד אותו גם בעל פה. קודם כל, אתם יודעים, אני אתחיל עם אמרה אינדיאנית. רק לאחר שיקרא את העץ האחרון, רק לאחר שיורעל הנהר האחרון, רק לאחר שיתפס הדג האחרון, רק אז יבינו בני אדם שכסף אי אפשר לאכול. ובשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם, נטלו והחזירו על כל עניין גן עדן, ואמר לו, ראה מעשיי, כמה נעים הם, כמה משובחים הם. כל מה שבראתי, לכבודך, לכבודך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. כי אם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. אתה שם, אתה הבן אדם, אתה כמעט האלוקים. לא סתם דוד המלך אומר, ותחסרהו מעט מאלוקים. ואז הוא גם נכנס בבן אדם כמה הוא רימה ותולעה, אבל זה מין, אתה חושב שאתה שם, אבל לא, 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 רגע. אני לא סתם יכול, הייתי, אני כאילו מדבר עכשיו, אני הקדוש ברוך הוא יכול הייתי להביא את הגשם פה, שם, אין לך מושג, אתה חי. תחיה עם הטבע. אל תיכנס בטבע, אל תנסה לשנות את הטבע, כנראה
גם אם תחשוב שאתה מצליח, בסוף אנחנו כולו בני אדם. וזה בעיניי מסר חשוב, כי בסוף היה פה שריפה שתלווה אותנו עוד שנים, ואנחנו כולנו, הדור של הילדים לא, אבל אנשים שהיו בגילאי ה-15-20 ומעלה, לא ישכחו את השריפה הזאת בחיים, זה ברור לי. מה שאנחנו נעשה, אני מבחינתי די סיימתי את הפרק של הטיול, מה שאנחנו נעשה, נחזור מפה לרכבים כמה דקות הליכה, ונעלה לאנדרטה. באנדרטה אנחנו נעשה איזשהו סיכום קצר, אני אסביר איך מגיעים. אתם יוצאים מהחניון, יוצאים בכביש, מגיעים לכביש של הכניסה לחניון. לא פונים שמאלה למטה לכיוון עתלית, אלא ישר ומתחילים לטפס. עוברים את מחצבות קדומים, ממשיכים לטפס, עוברים את הסיבוב ומצד ימין האנדרטה. נכנסים לאנדרטה, נתרכז שם, יש שירותים, נעשה הדרכה קצרה, סיכום וסיים. שירותים מסודרים. הוקמה כאן שנה אחרי השריפה. כשעד שהקימו את האנדרטה הזאת, הייתה פה אנדרטה זמנית שהיום מוצבת שם. מין אנדרטה שישבה כאן בשנה הראשונה. אני זוכר שהיינו מגיעים מיד אחרי השריפה. עוצרים כאן בסיבוב, עולים פה ברגל. בדרך היה כל מיני, אפשר לעשות את זה, על הדברים האלה אפשר לעשות קורס בעיצוב זיכרון. היה לי מרצה באוניברסיטה שעשיתי את העבודה סמינרונית על זיכרון היסטורי וזיכרון ביוגרפי וכל מיני עניינים של סוכני זיכרון, איך מעצבים את הזיכרון הקולקטיבי של עם ישראל. וזה דוגמה למשהו כזה, כי מה בעצם קורה כאן? עכשיו אני אקריא לכם פשוט את מה שאמר האדריכל נתנאל בן יצחק. הוא זכה במכרז, נתנו לו שבועיים לתת הצעה, לא לבנות, לתת הצעה מוכנה תוך שבועיים, כי כולם בלחץ רצו בסוף השנה הראשונה לעשות פה את הטקס. מי שזוכר, היה שם את הסיפור עם דן כנר שהציג את ביבי נתניהו הראשון שזיהה את המחדל, לא יודע מה, היה שם איזה סיפור שלם. ככה, כשהגענו לאתר בפעם הראשונה היה יום גשום, סחוף רוח וכל העצים שרופים. ספגנו מיד את תחושת האסון, אבל את האסון לא רצינו להמשיג, לתת לו המשגה או המשגה, המשגה, מושג. רצינו להציג את רוח האדם שמתגברת על כל הפחדים. רצינו להציג תעוזה, אומץ לב, ואת הרעיון שאדם משליך עצמו כדי להציל אחרים. ולכן האובייקט, שהוא גדול בצורתו, נשלח אל האוויר בתנועה מעגלית, מין קשת שדועה מעל התהום, בתנועה שמבטאת תעוזה. כשאתה יוצר משהו בחלל, אתה ממסגר תמונה בנוף. ומבעד לאנדרטה, הנוף הוא הים המייצג תקווה. בית אורן המייצגת את ההמשכיות. אם תלכו מכאן אתם גם תראו אזורים אחרים, מתחיל בית שללה. זאת אומרת, יש פה פריזמה מאוד מאוד רחבה של הנוף. אנחנו ממסגרים תמונת נוף, אבל הנוף הוא גם הנוף, יש פה שתי תמונות. תמונה אחת זה הנוף הרחוק, הים והכל. התמונה הקרובה זה התמונה של מה היה פה באותו יום, כאן, ממש פה, בסיבוב הזה. זה האוטו בסמד כאן, בסיבוב. כן, כן, הסיבוב הזה, ממש מתחתן, בסדר? עכשיו תשימו לב שהאנדרטה גם לוקחת פה את הסיבוב, בסדר? זה גם איזשהו זיק של תקווה כזה, זה גם שלהב את אש. אפשר לקחת את זה להמון כיוונים, אבל זה גם הסיבוב בכביש. זאת אומרת, היא ממש מתחתן לנו את התנועה הסיבובית. הפלדה, פלדת הקורטן, או קורטן, בעלת הגוון הטבעי של אדמת חמרה. הקונסטרוקטור שהוא בא אליו, אותו, איך קראנו לו, נתנאל בן יצחק, ושאל אותו, כמה החומר אתה צריך? זה עכשיו סיפור אמיתי, כן? מה המשקל הפלדה שאתה צריך? הוא אומר לו, 44 טון. דרך מופלאה, והוא אומר את זה, אז בכלל, בדרך מופלאה של השגחה, אולי מקרה, כנראה שהוא לא דתי או כן דתי, אבל זה לא משנה, יצא אותו מספר. הוא לא פספס. 44 טון, 44 הרוגים. השריפה, לא,
השריפה התחילה, עכשיו מפה תודה על השאלה. השריפה התחילה למעלה, דיברתי איתכם על כרמל גבוה, כרמל תיכון וכרמל תחתון. הכרמל הגבוה זה דליה, אוספיה, קרן הכרמל, המוחקה, חיפה, כל הכביש שהולך לאורך הגובה של הכרמל. למעלה, האזור של העמודי חשמל, זה פחות או יותר כבר מתקרב לכיוון רום הכרמל, כלומר סי הגובה. ממבואות דליית אל כרמל המזרחיים, המערבים, סליחה, שדליית אל כרמל, שם התחילה השריפה, המזבלה של אוספיה, אוקיי, בסדר, נכון, דליה זה יותר נכון, בסדר, נכון? החלק העליון של נחל חיק, על קו פרשת המים של הכרמל, משם רוח מזרחית מאוד חזקה התחילה לסחוף לפה את האש. האזור שהכי נפגע בשריפה הזאת זה האזור של הקטעים הדרומיים של שוויצריה הקטנה, כלומר בתורן וצפונה קצת, נחל קלע חטף חזק, נכון, וכל האזור של טירת הכרמל, בית אורן, שללה, דרומה, עד, אנחנו יודעים עד לאן, עד לעין עוד, ועד, תודה, הנה רובן מביא את המפה. תודה לרובן שהכין לי מפה, לא הכין לי, הכין לו, אבל עכשיו גם אני יכול להשתמש בה. יש לנו סוף סוף מפסת צבעונית חדשה. תראו, אדום תחום השריפה באדיבות קק"ל. מה זאת אומרת? לא יודע. השריפה היא באדיבות קק"ל. צהוב, גבולות שיפוט, כבישים ראשיים, נחלים, תוכניות. בקיצור, האדום זה תחום השריפה. שימו לב, בואו נמקם את עצמנו, נצפין אותה, בסדר? זה הים, זה מישור חוף הכרמל. אגב, יש נקודות שבהם השריפה אפילו הצליחה לחצות את כביש 4 בגלל האורנים, האזור של מערת אצבע, אזור שגם שם ככה אין איילה וכל מיני מושבים שקרובים, יכלו גם לחטוף קצת לצערם. זה הכביש שעולה לכרמל. תראו, זה קו, הכביש הזה, הכביש הזה, זה כביש פרשת המים של הכרמל, הכביש שהולך למעלה, זה צומת דמון, מצומת דמון יורדים, זה הכלא, זה השריפה. כן, נכון, זה הכלא. זה הכלא, זה צומת דמון, זה בתורן, כאן, מעלינו, וזה הסיבוב. הסיבוב הוא, בוא נמצא אותו בכביש, זה הסיבוב, זה מחצבות קדומים ואנחנו פה. כן. כן. ואז אתה ממשיך למטה ויורד. האזור השרוף, תשימו לב, האזור שבין בית אורן לבין, בעצם, כולל חוות משמר הכרמל וקצת חניון האגם, זה המובלעת הזאת ששרדה, בתוכה פחות או יותר טיילנו עכשיו, פלוס מינוס. כן. האזור הזה קצת שרד פה, זה האזור של החייבר. כאן, פשוט שמרו על החייבר. שמרו. שמרו על החייבר, שמרו על בית אורן, שמרו על... כאן בקצה אתם בעצם מגיעים על הגבול ממש של, לא רואים מכאן את המלון של יערות הכרמל, אבל המלון, כן, האש הייתה על הכניסה למלון. הכביש נשאר פתוח, לא נשרף, זה לא היה פשוט, אבל הכביש לא יכול להישרף, בסדר, אתם רואים פה את המצב, כאן משתי הצדדים נשרף. האש עברה מעל הכביש. האש עברה מעל הכביש חופשי, אבל הכביש עצמו, פה רואים, כאילו זה האזור הכי צר, הכל היה שרוף. ימין אורד חטף, יש שם הרבה בתים בימין אורד שפשוט נשרפו, אין הוד קצת, ניר עציון כבר, סיפור מדהים של אנשי ניר עציון, פשוט נלחמו שם באש בידיים, בדיוק כמו בתורן, זאת אומרת, לא היה להם כבאיות, הכבאיות היו מסביב, נלחמו בעצמם באש. ומוקד הפריצה של השריפה הוא מהאזור הזה. כן, מכאן, מהאזור של אוספיה, מזרחה, כל האזור הזה. טירת הכרמל, תראו, חלק מהשכונות של טירת הכרמל גם נפגעו. וזה משהו מטורף, זה דברים שלא ראינו בעבר. עוד דבר אחד, וזה התמונות הקשות האלה, תראו, יש את התמונה של האש, של האוטובוס. שכונה ב... אני מניח שזו טירת הכרמל או אחת השכונות של חיפה, ואני ממליץ למי שרוצה, אני מיד אחרי השריפה, כמה חודש או חודשיים אחרי, יצא איזשהו סרטון ששווה לנסות להשיג אותו, שצילמו מהמצלמות אבטחה של אוניברסיטת חיפה תמונה פנורמית שצילמה את כל השריפה, כמה ימים זה היה? 4 או 5 עד שכיבו לגמרי, בסט של תמונות פתוחות כל הזמן, ואתה רואה יום, לילה, ואיך לאט לאט כל הכרמל נצבע בכתום, ולאט לאט לאט הוא דועך. יש אותו,
בטוח, כי אני ראיתי אותו באינטרנט והוא קיים והוא נותן ככה איזושהי זווית. עכשיו בוא נסיים רגע עם משהו אופטימי אם אפשר. קודם כל, יש פה משפט של בן גוריון על הקיר. אגב, מי ששם לב, האדריכל תכנן את השביל גישה לאנדרטה קצת סטייל קבר דוד ופולה בן גוריון שם, בשדה בוקר. שמתם לב, מין שביל כזה, אבנים, מתפתל. זה האדריכל, זה מה ש... לא יודע אם האדריכל אמר את זה או זה שחקר על איך האדריכל עשה, אבל זוהר גבורתם יעמוד לעד, משפט של דוד בן גוריון. השילוב הזה בין האבן לבין הפלדה, קצת מין משהו בראשיתי כזה יותר, חומרים של הטבע, בסדר? לא סתם עשו פה את כל הדברים האלה. ואם אנחנו רוצים לסיים עם אופטימי, אז אלעד ריבן, הנער מהסיפור של עירוני, איזה עירוני זה? לא עירוני, הריאלי בחיפה. קודם כל ההורים כתבו... נשר? איפה? הוא גר בנשר. בנשר, הוא למד בריאלי בחיפה. הילד הזה בגיל 16 היה, החלומות שלו היו להיות טייס. הוא לא פרסם בפייסבוק תמונות שלו כי הוא אמר, טייסים לא פרסמים תמונות. הבן אדם מתנדב בצופי האש בחיפה. הסיפור הוא שכשהוא בא לצאת לשריפה, אז הוא התקשר לאמא שלו שתביא את הבגדים של הכבאי, ואמא שלו פגשה אותו בדרך והוא לקח את הבגדים, אמר לה ביי, ונסע, ועלה על ניידת של כיבוי שהגיע מאפולה בכלל ומצא את מותו בשריפה. ויש את צוות המחבש בנשר? כן, על שמו. אלעד, ההורים שלו כתבו עליו ככה: בן 16 רץ אל האש כדי להציל, חכו זה ייגמר אופטימי, בן 16 רץ אל האש כדי להציל חיי אדם ואיבד את חייו, כך נפלו גיבורים. והמנהל של החטיבה העליונה שם בריאלי אומר משפט ככה גם עוצמתי ומתחבר לנו, אם אנחנו מחפשים כעם שסופג כל הזמן מכל הכיוונים האפשריים, אז יש לנו גם דברים כאלה לצערנו. בחג החנוכה, חג הגבורה, איבדנו תלמיד שהיה גיבור, גיבור אמיתי מהגיבורים שעליהם מושתתת החברה הישראלית. הם אלה שנותנים לנו את הכוח להמשיך. ואיך ממשיכים? זה לא פשוט. והבית ספר הזה הריאלי כבר חגג 100 שנה, כי אז זה היה 97 ועברו 5 שנים, אז זה כבר 102 או אולי 103. והיו להם, הוא היה הרוגה, כמה זה היה? 293, החלל ה-293 של בית ספר הריאלי בחיפה. ובשביל האופטימיות, שנתיים אחרי השריפה, בטח חלק מכירים את הסיפור, לאימא של אלעד ריבן נולדו תאומות מאם פונדקאית והיא קראה להם ליאל וליעד. ליאל וליעד. יפה. אני מסיים עם זה כי... עכשיו אני אגיד לכם גם למה לא הבאתי תמונה שלו. זה קטע עקרוני. יש פה 44 איש שקיפחו את חייהם ויש נטייה בהדרכות של בתי כברות ואנדרטאות להיצמד לאיזושהי דמות אחת, והתחושה היא שהרבה פעמים רוב המדריכים ידברו פה או על אהובה תומר או על יור בוקר או על הדריבן, כי הם הדמויות המוכרות. ומה עם כל השאר? היה לי לא מזמן נהג אוטובוס בטיול, שנייה, אני חייב, היה לי לא מזמן נהג אוטובוס בטיול שהוא היה דרוזי, והקבוצה אמרה כמה מילים לא יפות ואני התעצבנתי, והוא אומר לי, אתה יודע, עכשיו חזרנו מהאנדרטה בכרמל, אחיין שלי שם, אתה מבין? כאילו, ועכשיו, אנחנו קצת שוכחים את כל השאר וזה חבל, ולכן, אפילו שאני מספר על אלעד כי זה סיפור מוכר ואנשים מתחברים אליו ומתאים אליו, תזכרו שיש פה עוד הרבה אנשים שמצאו כאן את מותם, ומן הראוי, וזה פשלה שלי, אבל אתם כבני אדם וכאנשים ללמוד כל פעם קצת גם על עוד כמה אנשים שיש עליהם בטוח סיפורים מדהימים על מה שהם עשו בחיים שלהם. מה רצית להגיד? יש לך תמיד שנזכרת השפות מהיילה. כן. עוד שלה והאימא שלה עשו לזכרה קבוצה של חופרים ירושלים ושם דרך איילה. איזה יופי. אז הם עד היום יופי. יפה. זה... אלה שציפו את זה. לא יודע, מה זה משנה בעצם? זה משנה מאוד, אבל... זה צריך להרתיע. כן. ליאור בוקר, אני הכרתי אותו היטב. היינו בקורס
ביחד במשטרת ישראל. חצי שנה ישנו באותו חלק. אחרי זה הוא היה בפתח התחנה בדיר. תראו, זה מדהים, כי אנחנו לא כל כך קטן. ואיכשהו... ומאוד מוכשר. אנחנו כל כך עם קטן, ואיכשהו בכל דבר שיקרה בארץ הזאת, מישהו מכיר, ואיכשהו הסיפורים מתחברים אחד לשני, ואנחנו לא יכולים להגיד שמה שקרה פה זה פעולת טרור או פעולת איבה, זה כבר לא משנה מי הדליק את האש ומי קיבל את האש. מה שבעיקר משנה זה שאנשים פה מצאו את מותם, ואנחנו צריכים לתת להם קצת כבוד שאנחנו נותנים לכל סיפורי הגבורה של נפגעי מלחמות ישראל ופעולות האיבה, כי זה לא משנה, זה פעולת איבה. נקרא לה לצורך העניין, הטבע פה עשה מה שבא לו ואנחנו צריכים להתמודד עם זה כל החיים, אבל באמת שצריך לסיים עם האופטימיות כמו ליאל וליעד ולהאמין שיש לנו את הכוח להמשיך, הוא בתוכנו, ואנדרטה באה להגיד את זה, אנדרטה באה להגיד ולא סתם היא מכוונת גם מול הסיבוב אבל גם מול בתורן, כי אנשי בתורן שנלחמו כמו אריות באש הם שם, הם לא נטשו כי אולי עוד 20 שנה תהיה עוד שריפה, תראו מה קורה להם מתחת לבית, כל המדרון הזה זה עצים שרופים, כל מה שאתם רואים זה התחדשות, כל העצים האלה זה שריפה וכל זה שריפה, ומי שחשב על מה שניברתי על העצים שהלמעלה שלהם עולה מחדש כירוק, התחברתי את ה... טוב, לא רואים את זה מכאן, אבל כשתצאו תראו יש גוש עצים יפה עם כל הירוק שלו מלמעלה, רואים את העליונים, מתחתיהם יש עוד קבוצה יפה, כאן הכל שרוף וכאן הכל שרוף, אבל זה התחדש. היה, נכון, זאת אומרת עדיין אין את העצים שהיו פעם. תודה רבה. איזה כיף לי, אפילו...